פסקת ההתגברות זה שם קוד למהלך שמאפשר לכנסת לחוקק מחדש חוק אחרי שבג"ץ פסל אותו, או אפילו להגן עליו מראש. צעד שיאפשר, אולי אפילו ברוב של שני חברי כנסת מול אחד, ובטח ברוב ממשלתי, להתגבר, לפסול החלטות של בג"ץ. כל החלטה, גם החלטה שמגנה על האזרח מפני הכוח של המדינה. אז תאמרו, סליחה, הכנסת היא הריבון. אנחנו בחרנו בחברי הכנסת, לא בשופטי בג"ץ. אז בואו נדבר רגע על הפלות. נניח לצורך הדוגמה שמחר הכנסת מחוקקת חוק שאוסר ככלל על הפלות. יעתרו על זה לבג"ץ, בג"ץ יפסול את החוק הזה כי הוא סותר את חוק יסוד כבוד האדם וחירותו, הוא סותר את זכות האישה על גופה וכל מיני מונחים משפטיים כאלה. תבוא הכנסת, תנופף בפסקת ההתגברות ותגיד, מחוקקים בכל זאת. כדאי להבין, יש אפילו נשיאי בית משפט עליון בדימוס שלא מתנגדים לעקרון של פסקת ההתגברות, שהמילה האחרונה תהיה של הכנסת, של נבחרי הציבור. אבל הם אומרים, צריך להבטיח שיהיה לזה רוב מסוים מעבר לממשלה כזאת או אחרת. 70 חברי כנסת נניח. ואז בודקים שיש הסכמה רחבה. ואז זה גם קשה יותר לביצוע. יודעים מה? בואו נלך על תרחיש עוד יותר קיצוני. לא פסקת התגברות, חוק התגברות על ספידים. כלומר, לא רק הגנה על החוק מפני ביקורת של בג"ץ, אלא הגנה על כל החלטה של הרשויות מביקורת שיפוטית כזאת. דוגמה, נניח ומחר המשטרה מחליטה לשתול לכולנו תוכנות ריגול בטלפון. רצים לבג"ץ, בג"ץ פוסק מה? אסור, פגיעה, זכויות, פרטיות. יבואו רשויות המדינה ויאמרו, סליחה, זאת הפרשנות שלנו לחוק, שמותר לעשות את זה. ואנחנו מתגברים על מה שבג"ץ אמר, ועושים את זה בכל זאת. התגברות או לא התגברות? זאת באמת דוגמה קיצונית וגם דוגמה לא סבירה. אבל החששות האלה הם הסיבה לקריאות הגוואלד. כי פסקת התגברות היא לא מילה גסה. השאלה מה יהיה בה, השאלה מה יעשו איתה ברשות המחוקקת והרשות המבצעת, ואם זה לא יביא למעשה לביטול הרשות השופטת.